כן, אז שלום לכולם, ערב טוב. לפני שאני אתחיל לדבר על הפרשה, קודם כל אני אבקש סליחה מהקהל אם אני כנראה אעשה טעות בעברית שלנו, שאנחנו, כן, מה לעשות, אנחנו עוד בגלות. כן, טוב, אנחנו נדבר על פרשת לך לך, וגם כן קצת פרשת לך לך, ורוב השיעור יהיה על פרשת וירא. אז קודם כל, למה בעברית? רוב השיעורים שאנחנו נותנים הם בצרפתית, ועכשיו, כן, טוב, ביקשו ממני גם כן בעברית. אז הנה, לך לך, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מדבר עם אברהם אבינו. והוא רואה שבאמת אברהם אבינו הוא משתדל, כן, הוא משתדל בצורה מאוד מיוחדת ליצור קשר עם הקדוש ברוך הוא. הוא גם כן מגלה שבעצם, לפי מה שהמדרש אומר, שאברהם אבינו כבר מגיל 3 שנים מחפש לדעת מי מנהיג את העולם, כן? מי בעל הבירה. יש עיר, יש מדינה, איפה המלך? כן, מי זה מנהיג את כל הכוכבים האלה? מי זה מנהיג את המזלות? מי זה עושה שהשמש זורחת והיא שוקעת, ואחרי שקיעת השמש יוצא ירח? כן, ויש חום, יש קור, יש שלג, יש גשם, יש 4 עונות, ומי זה מנהיג בצורה כל כך מדויקת את העולם? עד שנגנה אליו הקדוש ברוך הוא, ואמר לו בפרשת לך לך, ממש, אמר לו, לך לך, oui, לך לך אל ארץ המוריה, כן, אשר אומר עליך. זאת אומרת, לך לך, אנחנו יודעים שבעברית, בשפה העברית, במיוחד בשפה העברית, יש מה שנקרא גמטריה. מה זה גמטריה? זה חשבון של האותיות. למשל, האות א' זה 1, ב' זה 2, זה היחידות, עד ת', י' זה כבר עשיריות. מי' כ', ל', מ', זה כבר עשיריות, עד שמגיעים למאות, כן? מאות, ק', טוב, זה קצת משתבש לי בעברית. בסדר, יש גם כן עשיריות ויש גם כן מאות, כן? ר', ש', ת', זה הכל מאות, בסדר. אז למשל, אם אנחנו לוקחים את שאומר לו, לך לך, יש בזה רמז. מה הרמז בזה? לך לך. למד חף ולמד חף. למד זה 30, חף זה 20. ועוד פעם 30 ו-20, 50 ו-50 זה 100. זה כבר רמז שאומר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אם אתה תשמע בקולי ותלך לך אל ארץ המוריה, אז שמה, במקום ההוא, שמה יבוא לך בן כשאתה תהיה בגיל 100 שנה. זה כבר רמז שלו בן, שלו יצחק. ומי אמר לאברהם אבינו שהבן שלו ייקרא שמו יצחק? זה הקדוש ברוך הוא, כן? הוא אומר לו, כי ביצחק ייקרא לך זרע. יפה. גם ביצחק, השם שמו, בעצמו גם כן, גם בשם, אנחנו מוצאים רמזים. מה זה יצחק? יוד צדיק, ח' וכף סופית. יוד זה 10. זה כבר רמז על 10 ניסיונות שבהם נתנסה אברהם אבינו. צדיק זה 90, גמטריה 90. מי היה בן 90 כשנולד יצחק? שרה אמנו. חטא, מה זה חטא? זה ב8 ימים שיהיה לו המילה, ברית מילה ליצחק אבינו. ואחר כך, חף סופית, זה 100. מה זה 100? שאברהם אבינו היה בגיל 100 שנה, כשנולד לו יצחק. יפה, זה היה בפרשת לך לך. וכל זה אנחנו נותנים הקדמה, למה? כי אנחנו בעצם רוצים להתמקד ולדבר יותר על פרשת וירא, שזה הסיכום של הניסיונות שאברהם אבינו היה לו. כן? אנחנו גם כן, כל יום יש לנו ניסיונות. ואנחנו אומרים בתפילה, אנחנו אומרים כל יום, ואל תביני לידי ניסיון ולא לידי ביזיון. מה הקשר לניסיון והביזיון? שאם אני לא עומד בניסיון שהקדוש ברוך הוא ישלח לי, אז יהיה לי ביזיון גדול. למה? כי הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא שולח ניסיונות לאדם שהם תפורים עליו כמו חליפה. זאת אומרת, זה בדיוק הניסיון הזה מתאים לו.
אין הקדוש ברוך הוא שולח ניסיון לבן אדם או לאישה אם הם לא מסוגלים לעמוד בו. כן? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן לנו כוחות מסוימים. הכוחות עלינו, האלה הם חבויים בתוכנו. יש לנו פוטנציאל מאוד גדול, הן מבחינה פיזית והן מבחינה רוחנית, ואנחנו צריכים לגלות אותם. איך אנחנו נגלה אותם? למשל, כמו בצבא, כן? בן אדם לא הולך לצבא, אז הוא ממשיך, חיים רגילים. כשהוא הולך לצבא, פתאום הוא רואה שבעצם הוא יכול לישון 3-4 שעות ביום, והוא מסוגל להתאמן. ואחרי אימונים הוא מסוגל כבר לרוץ כמה 5-10 קילומטר, כן? והוא יכול לקחת משקל על הגב, והוא יכול עכשיו, הוא כבר יתאמן להציל אנשים, והוא פתאום רואה יש לו פוטנציאל שהוא לא הכיר לפני זה. אז זה בדיוק ככה. זה הניסיונות שהקדוש ברוך הוא שולח לנו. ובפרשת וירא, אנחנו לא רואים, וירא אליו השם באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל. מה היה? אז אומר במדרש שהקדוש ברוך הוא בא לבקר את החולה. מי היה חולה? אברהם אבינו. מה קרה? הוא עשה ברית מילה. בסוף פרשת לך לך, הקדוש ברוך הוא ביקש ממנו לעשות ברית מילה, והוא בגיל 100 שנה. יפה. עכשיו אם זה ככה, אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא בא לבקר את החולה. מכאן אנחנו לומדים גם פן בגמרא מה שאנחנו אומרים. מה הקדוש ברוך הוא מבקר חולים? גם אנחנו צריכים להתנהג כמו הקדוש ברוך הוא לבקר חולים. ביקור חולים זה דבר גדול מאוד. אז הוא אומר, בא הקדוש ברוך הוא לבקר את החולה, יפה. והנה איפה אברהם נמצא, ואברהם אבינו עליו השלום יושב פתח האוהל. אנחנו יודעים שבכל מקום איפה שהיה אברהם אבינו הולך, הוא היה פותח אוהלים מארבע כנפות הארץ, זאת אומרת מזרח, מערב, צפון, דרום, ומי שבא ברוך הבא נותן לו לאכול. וכשבן אדם רוצה להגיד תודה לאברהם אבינו או לשלם לו, הוא אומר לו לא, אתה לא תשלם לי, תברך, תגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. מי זה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא זה בורא העולם. כן? למה? כי רוב האנשים בזמנו שאברהם אבינו היו עובדי עבודה זרה. ואברהם אבינו עליו השלום, הוא היה נלחם בזה. בגלל זה אברהם אבינו נקרא אברהם העברי. מה זה עברי? מעבר, כן? הוא מהצד השני. העולם כולו רץ לכיוון עבודה זרה, והוא יחידי. רץ לכיוון אחר, אומר לו, אתם טועים, תתארו לעצמכם, כן? מה שלא יהיה, בבורסה, בחנויות, בקניות, באופנה, מה שלא יהיה. כולם הולכים שיגעון אחרי דבר מסוים, יש להם כיוון, ורק אברהם אבינו הולך צד הנגדי. איך אתה עושה כזה דבר? זה האמונה שהייתה לו אברהם אבינו, לחזק את האמונה שהקדוש ברוך הוא בורא העולם ואין שום עבודה זרה שיכולה חס ושלום לתפוס בעולם. יפה. אז הוא בא ומבקר את החולה אברהם אבינו, ובדיוק הוא עשה ברית מילה, זה היה ביום השלישי, אומר המדרש. תכף ומיד מי באו גם כן? וירא והנה שלושה אנשים. אברהם אבינו רואה שלושה אנשים, הוא כרגע לא יודע שהם בעצם שלושה מלאכים, אבל תכף ומיד הוא כבר מגלה שבעצם שלושה אנשים האלה הם מלאכים. יפה. אבל רק לפני זה יש איזה משהו קטן שרשי מגלה לנו. הוא אומר כשהקדוש ברוך הוא בא לבקר את אברהם אבינו היה חם מאוד מאוד מאוד. למה? אומר רשי, הוציא הקדוש ברוך הוא חמה מנרתיקה. כן? אנחנו יודעים שבסיינס, איך אומרים? במדע יודעים שיש שכבה שהיא מסביב לשמש, שהיא מגינה על כדור הארץ, מפני, איך אומרים, קרני גמא, כן? ועוד, כן? שלא יישרף כדור הארץ. והנה הקדוש ברוך הוא לא רצה שיבואו אנשים להפריע לאברהם אבינו, שהוא היה ביום השלישי של הברית מילה, שזה הכי כואב, הוציא, אומר רש"י, חמה מנרתיקה, כן? אנחנו יודעים, עכשיו. המדע אומרת, אבל אנחנו כבר יודעים מזמן, כן, שרש"י כבר כתב שיש חמה, יש לה נרתיק, כן, יש לה את השכבה הזאת שמגינה על כדור הארץ. יפה. אבל הנה שלושה, עכשיו אנחנו מבינים שזה בעצם לא שלושה אנשים, כי אנשים לא יכולים לסבול את החום הזה, אלא מה היה? שלושה מלאכים. מי הם? רפאל,
בא לרפות את אברהם אבינו, גבריאל ומיכאל. אחד בא לבשר לשרה אמינו ששנה הבאה בזמן הזה יהיה לבן, כן? ועוד אחד בא להפוך את סדום, כן? זה אותה, גם כן אותו סיפור המפורסם של הפיכת סדום, זה גם כן בזמן הזה, זה בתוך הפרשה הזאת של פרשת וירא. טוב, יפה. עכשיו, מה שאותנו מעניין, זה שוירוץ לקראתם, הוא רץ לקראתם, אברהם אבינו לא מתחשב בזה שאולי יש לו כאבים, שזה היום השלישי של הברית מילה, וירא את האנשים, כן? והוא רץ לקראתם, כן? ואברהם אבינו, צריך לדעת, אומר המדרש, היה לו עץ. עץ פלא פלאות. מה היה העץ הזה? היה עץ, ומתחת לעץ היה נובע מים, מים חיים, כן? היה יוצא ממי תהום, מים נקיים. יפה. עכשיו, מה זה אומר? הוא היה תמיד, זה כמו רנטגן, כן? הוא מושיב את האנשים תחת העץ. והעץ הזה, זה היה פלא פלאות. אם הענפים עולים למעלה, זה סימן של עובדי עבודה זרה. ואם הענפים כלפי מטה, זה אנשים שבאים להיכנס תחת השכינה, כן? רוצים ללמוד מאברהם אבינו, ואברהם אבינו תכף, כן? בא, תובל אותם במים האלה, ומכניס אותם, מגייר אותם. טוב. אבל מעניין לדעת, מה הקשר הזה של העץ הזה? כן? ואם אנחנו נחשוב קצת, נראה דבר מאוד מעניין. השתבח שמו לעד, איך הקדוש ברוך הוא את הדברים. הרי אדם הראשון חטא במה? בעץ, עץ הדעת, טוב ורע. הנה אברהם אבינו בא מתקן את החטא של אדם הראשון. בא אדם הראשון אכל שלא בזמן, הנה בא אברהם אבינו, גם כן בא פותח בעץ, ודרך העץ הוא מתקן את אנשים שיוכלו עם ברכות וכל הדברים שהם נמצאים איתם. אוקיי? עכשיו, אמרנו שהמים הנובעים מלמטה, אברהם אבינו מגייר את הגברים, כן? ושרה אמנו מגרת את היא מתארת את הנשים. איך אנחנו יודעים את כל זה שהם היו מתארים ועושים גיור לגברים ולנשים? כי כתוב, את כל הנפש אשר עשו בחרן. איזה נפשות? הרי יודעים שאברהם אבינו לא יכול היה, לא היה לו ילדים, ושרה אמנו לא יכולה ללדת, אז אנחנו מבינים שכל הנפש אשר עשו בחרן, זה בעצם כל הגיורים האלה שהם עשו לפני שבאו לארץ כנען. יפה. עכשיו, אם זה ככה, אנחנו רואים שיש פה סנריו. יש מלאכים, והקדוש ברוך הוא בא לדבר איתו. מה אומר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא? אומר לו, ויאמר, אדוני, אל נא תעבור מעל עבדיך. אומר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, מחילה, יש לי אורחים, אני לא יכול לדבר איתך כרגע. כן? אנחנו נדבר עוד מעט, אבל עכשיו יש לי, אני חייב לרוץ לאורחים. אנחנו רואים, ואברהם יושב פתח האוהל כחום היום, אפילו חולה, הוא קם וישב לראות אם יבואו אורחים, הוא לא יכול לעשות הכנסת אורחים. טוב, יפה. אז מה אנחנו רואים כאן? רואים שבעצם, מה עושה אברהם אבינו? הוא אומר לשכינה כביכול לחכות, כי הוא צריך לטפל באורחים. מכאן באה הגמרא ואומרת דבר גדול מאוד, חידוש גדול. אומרת, גדולה הכנסת האורחים מקבלת פני השכינה. והכנסת האורחים זה דבר גדול מאוד. ובאמת, כל עבודתו של אברהם אבינו, כן, הוא נהיה אדם גדול, קוראים לו אברהם, האדם הגדול, כן? כל העבודה שלו היה במה? רק להתעסק עם אנשים פשוטים, ממש, דברים של יום יום, עם עמך ברחוב, רואה אנשים, פוגש אותם, מה שלומכם, מדבר איתם, מדבר אל ליבם, יש להם צרות, הם באים מדברים איתו, בוא תאכל, בוא תשתה, תעשה ברכת המזון, שלום על ישראל, אתה יודע שיש בורא עולם, יש בורא עולם, ובזכות זה הוא נהיה אדם גדול מאוד. זאת אומרת, אומר המדרש, דבר פלא, אברהם אבינו יכול היה להחיק את עצמו מן היישוב, ללכת להתבודד באיזה מערה, ולהיות כמו רבי שמעון בר יוחאי, או כמו משה רבנו אפילו, כן? אבל הוא ויתר על זה. הוא ויתר על גדולה עצמית שלו לגדול מבחינה רוחנית. ומה עשה? עסק
במי עסק? בציבור. היה עוסק בציבור. פותח בית מדרש, פותח ישיבה, פותח בית מלון כאן, תן לאנשים לאכול, תן לאנשים לשתות. מי חסר לו דבר מה? יבוא לאברהם אבינו. וזה, בזה הוא נהיה אדם גדול מאוד. ועכשיו אנחנו נבוא לעניין דבר, גם כן, עוד פלא דבר. כשאברהם אבינו בא ורוצה לטפל באורחים, כן, אומר לשכינה כביכול לחכות, והוא רץ לאורחים, אז כתוב שמה, והבקר רץ אברהם. בקר זה אותיות קבר, הפוך. מה, איזה קבר? מה, אברהם אבינו רץ לקבר? כן. אומר המדרש והזוהר, פלא פלאים, ברח לו הבקר, והוא רץ אחריו. אומר רש"י, שלושה אורחים רצה לתת להם לאכול. מה ייתן להם לאכול? הוא שחט שלוש עגלים רק בשביל לקחת את הלשון ולשים אותו בסוס של החרדל, בשביל כל אורח יהיה לו חרדל, לא, יהיה לו לשון עם חרדל. אני חושב ש... כן, אפשר להגיד, כן, זה אנחנו המרוקאים אוכלים לשון בחרדל. מה, אברהם אבינו, כן, נאמר עליו שהוא מרוקאי? לא, אנחנו רק עכשיו, זה בצחוק אנחנו אומרים. אבל זה דבר פלא. אומר רש"י, שחט שלוש עגלים בשביל לתת לכל אחד חרדל. אמרנו שהם מלאכים, מלאכים אוכלים אוכל. זה צריך להסביר. עכשיו כתוב ככה. כתוב בזוהר הקדוש שמשה רבנו, גם בגמרא כתוב, משה רבנו עלה למרום שלוש פעמים 40 יום בשביל להביא את התורה. וכתוב שמה, 40 יום, אוכל לא אכלתי ומים לא שתיתי. למה? כשאדם בגוף עולה לשמיים, הוא חייב להתנהג כמו מלאך. הוא לא אוכל ולא שותה, הוא הופך להיות רוחני. וכשמלאך יורד על הארץ, הוא הרי רוחני. יש מלאכים מאש, יש מלאכים מרוח, יש מלאכים ממים, כן? יש עשרה, אומר הזוהר הקדוש, יש עשרה סוגים של מלאכים. והנה עכשיו יורדים המלאכים, כן? אז מה קורה? הם חייבים להתלבש בגוף אדם. ואם כן, אז יש להם עכשיו חשק לאכול ולשתות, כמו בני אדם. אז אם זה ככה, אז הוא נותן להם לאכול. מה נותן להם לאכול? שלוש לשונות. יפה. אבל בינתיים כתוב, ואל הבקר רץ אברהם. אמרנו, בקר זה אותיות קבר. כן? אומר הזוהר הקדוש, ברח לו הבקר, והוא רץ אחריו. למה? הקדוש ברוך הוא עשה לו בכוונה. למה? שירוץ אחרי הבקר, ואיפה נכנס להיחבא הבקר? בתוך מערה. איזה מערה? מערת המכפלה. למה? כי שבוע הבא, כשאנחנו נקרא חיי שרה, אברהם אבינו מחפש ולא יודע איפה לקבור השרה, עכשיו הוא יודע. כשהוא נכנס למערה, הוא רואה את מי? הוא רואה את האדם הראשון שוכב, ונר דלוק, וחווה לידו, והוא מריח את הריח של גן עדן. הרי כתוב, גן עדן הוא פה על הארץ. ואיפה פתח של גן עדן? דרך מערת המכפלה. ודבר ידוע הוא שבמערת המכפלה שיש לנו בחברון, שם למטה יש פתח, ממנו כבר דיברנו על זה כבר פעם, ירדו כבר כמה חוקרים, כן, ויש שם כמה, יש שם שתיים או שלוש קומות אפילו למטה מתחת לארץ, כי הרי המקומות שאנחנו מבקרים היום, הקברים, זה רק ציון, אבל הכל נמצא למטה, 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 ושם הפתח של הגן עדן. אז ברח לו הבקר, ובשביל מה ברח לו? הקדוש ברוך הוא עשה שאברהם ירוץ אחריו, ואברהם אבינו מצא את מערת המכפלה, שהוא יותר מאוחר הולך לקנות בשביל לקבור את שרה, והוא גם כן, יצחק אבינו יקבור את אברהם שם, ומי קבור שם? בקריית ארבע, האדם הראשון וחווה, אברהם אבינו ושרה, יצחק אבינו ורבקה אמנו, ויעקב אבינו ולאה. ואיפה רחל נקברה? בדרך, בשכם. כן, למה? כי זה כבר עניין אחר, זה שיעור אחר, כי רחל מבכה על בניה, שובו, כן שבו, שישובו בנים לגבולם, וטוב, אנחנו נדבר על זה בעזרת השם. עכשיו בינתיים אנחנו צריכים לדעת שיפה, אז הוא בא והוא נותן להם לאכול, ובא רפאל מרפא אותו, ומיכאל אומר לו, תשמע, תגיד לשרה שבשנה הבאה, בשנה הזאת, בזמן הזה יהיה לה בן, ואחר כך גבריאל הגבורה, דין מידת הדין, הולך להפוך את סדום. טוב, עכשיו מה שאנחנו, זה העניין שלנו עכשיו, כל זה היה הקדמה,
בשביל להגיע למה? לעניין של הניסיונות. סוף סוף, פרשת וירא, לקראת הסוף, אנחנו רואים, נולד יצחק אבינו, והקדוש ברוך הוא עושה לו ברית מילה, והנה, פתאום, כתוב בפסוק, ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים נישא את אברהם. איזה דברים? מה קרה? איזה דברים? אנחנו לא רואים שמסופר איזה עניין שם, אבל המדרש אומר, וגם כן הזוהר מדבר, על מה? הרי בן אדם, כל בן אדם, כשהוא עושה מצווה, נברא מלאך. אז כאילו בשמיים, המלאך שבמנו נברא הברית מילה של ישמעאל שעושה בגיל 13 שנה, והוא יש לו ויכוח עם המלאך של מי? של יצחק אבינו, שהוא עשה ברית מילה בגיל 8 ימים. אז בא המלאך של ישמעאל, אומר למלאך של יצחק אבינו, אומר לו, תראה, אני יותר חזק ממך, יש לי יותר כוח מאשר שלך. ישמעאל עשה ברית מילה באיזה גיל? 13 שנה, הוא הרגיש הכל, והיה לו כאבים, והוא סבל, אבל אתה יצאת מברית מילה של 8 ימים, תינוק, בוכה כמה דקות, שוכח, לא זוכר שום דבר. לא אולי הרגיש, לא הרגיש, נותנים לו יין בתוך הפה, נרדם, כן? אז מה אומר? יצחק אבינו עונה, אומר, אני לא רק עניין של 8 ימים פה מדובר, לא רק של ברית מילה 8 ימים, הרגשתי, לא הרגשתי, אני עם הקדוש ברוך הוא מבקש ממני לתת לו כל הגוף שלי, לא רק הברית מילה, לא רק חתיכת בשר, הכל אני מוכן להיות קורבן לקדוש ברוך הוא. והנה עכשיו הקדוש ברוך הוא, בגלל זה אומרים, צריך מאוד להיזהר, רבותיי, כל מוצא שפתיך תשמור, להיזהר מאוד מה שיוצא מן הפה. והנה הדברים האלה עלו לשמיים, בקטגור אומר, הקדוש ברוך הוא, תראה מה אומר. בואו ננסה אותו לראות אם יש דברים אמיתיים כן, במה שאומר, או שהוא סתם אומר דברים באלמה. ובאמת, ויהי, אחר הדברים האלה, והאלוהים ניסה את אברהם, תכף ומיד. ואמר לו אברהם, אברהם, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק, ועלי עולה לעולה. בוא תביא אותו קורבן. ופה יש הרבה שאלות, רבותיי, המון. קודם כל, אברהם אמינו, אמרנו, הוא אברהם העברי. כולם עושים עבודה זרה, שוחטים את הילדים, זורקים אותם לאש, מקריבים אותם לעבודה זרה, ואברהם אבינו אומר להם, מה אתם עושים? בואו תתפללו לקדוש ברוך הוא, הוא בורא עולם, הוא לא צריך קורבנות, הוא רוצה שתעשו משפחות, הרי העולם נברא למה? ליישב בו, כן? מצווה ראשונה שיש לנו בפרשת בראשית בכל התורה, מצווה ראשונה זה פרו ורבו, אז מה פרו ורבו בשביל לעשות קורבנות? חד ושלום. והנה, אברהם אבינו הוא נלחם נגד כולם, שלא יקריבו את הילדים שלהם, פתאום אומרים, אברהם אבינו, לאיפה אתה הולך עם יצחק? צריך להקריב אותו קורבן. מה? אבל אתה מלמד אותנו לא להקריב קורבן. הוא אומר, כן, אבל זה ציווי של הקדוש ברוך הוא, זה לא אותו דבר. כן? אז הוא הולך. אבל לפני זה, לפני שהולך, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, קח נא את בנך. אברהם אבינו אומר לו, טוב, יש לי שני בנים, ישמעאל ויצחק. אז הוא אומר לו, לא. את בנך, את יחידך, אומר לו, זה יחיד, ואת זה יחיד. מה? זה יחיד לי, וזה יחיד לי, אני אוהב את שניהם. לא, את בנך, יחידך. אשר אהבת, אומר לו, ואני אוהב את שתיהם. הקדוש ברוך אומר, תגיד לי, אתה עוד לא מבין את מה אני רוצה. את יצחק, כן? תיקחו ממש, כשאני מדבר, חשוב מאוד, תפתחו חומש, ותראו שמה, ממש, זה דיוק בתוך המילים, כך נע. את בנך, את יחידך, אשר אהבת, את יצחק, ועלו לעולה. טוב, אז הוא בא, כן, והולך לוקח את הבן שלו לעשות שחיטה, ובאמת, זה עניין של ניסיון העשירי. וכאן אנחנו רואים, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אבינו, קח נע, מה זה נע? אומר רש"י, לשון בקשה, הקדוש ברוך הוא מתחנן אליו, שהוא לא... שהוא לא ייפול מהניסיון הזה, זאת אומרת שיחזיק ממד, כן? כי בעצם הקדוש ברוך הוא רק ינסה אותו. ומה זה והאלוהים ניסה? אלא מה? אומר רש"י, ניסה זה מלשון נס. מה זה נס? נס זה דגל. למעלה מרים עם אותו למעלה מלמעלה, שעולה למעלה למעלה דגל. ככה הקדוש ברוך הוא רוצה לעלות למעלה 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 את הבן אדם. אז מה עושה? הוא מנסה אותו. זה לשון של נס, של ניסיון.
והאלוהים ניסה את אברהם. למה לא אומרים ניסיון של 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 יצחק אבינו? לא, יצחק אבינו גדל בתורה ומצוות, עמסים טובים, הוא עשה כיבוד אביהם שאין כמו בכל העולם. כן, למה? כשאברהם אבינו אומר לו אתה תהיה הקורבן, אומר לו אבא תקשור אותי חזק שאני לא יחס ושלום פסול, ושאתה לא תרעד כשאתה תעשה, אל תחשוב פעמיים, תעשה, תשחוט אותי ותקשור אותי טוב טוב שאני לא אזוז מהפניקה ושאני לא יהיה קורבן פסול. והמלאכים בוכים, זה הפזמון שאנחנו שרים ביום הכיפורים, בראש השנה, עוקד והנעקד והמזבח, ומלאכי אלוהים בוכים, אומרים הקדוש ברוך הוא, תראה החמנות, עד שבא מלאך, אומר לו אברהם, אברהם, אל תשלח ידך לנער ואתס לו מאומה, כי אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה. ובאמת אנחנו רואים שזה לא היה ניסיון של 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 יצחק. יצחק אבינו גדל בתורה, כל מה שאבא אומר לו יעשה. כן, איך אנחנו יודעים? כי כתוב וילכו שניהם יחדיו. מה זה יחדיו? אותו ראש. מה שאבא חושב הבן חושב, מה שהבן חושב זה בדיוק כמו שאבא רצה לחשוב. זה מה? לא כמו היום, אבא בכיוון הזה והבן שלו שמה, אמא בכיוון הזה והבת שלה בכיוון ההוא. לא, וילכו שניהם יחדיו, האבא לשחוט והבן להישחט, ואומר לו תקשור אותי חזק. וזה היה הניסיון הכי גדול, בגלל זה הקדוש ברוך הוא אומר לו כחנה מלשון בקשה, אל תיפול. למה? כי כל מה שעשה אברהם ויצחק ויעקב אבינו, הכל סימן לדורות, שאנחנו נחזיק מעמד בגלות, ושאנחנו בזכות מי? בזכות אברהם אבינו, בזכות המעשה שהוא עשה, אתה ידעתי כי יראה אלוהים אתה, כן? וכמו שאומר בסוף, כן? והמקום אשר ייראה, כן, אז כל זה מה? שזה סימן לדורות, כן? שמה שעשה אברהם אבינו, כל הכוח הזה של לעמוד בניסיונות, מה זה עם ישראל? כל יום יש להם ניסיונות, כל רגע יש לנו ניסיונות, כל רגע בירושלים או שבמקום אחר, לא יודעים מי דקור את מי, לא יודעים מי ישלח טיל על איזה מי, מאיפה באים הטנקים, מאיפה באים הפיצוצים, זה כל רגע ניסיון. ואיך יש לנו כוח? הקדוש ברוך הוא בזכות הניסיון שהוא נתן לאברהם אבינו לעמוד, ובגלל זה הוא אמר לו כחנה בלשון בקשה, שאם אתה תעמוד בניסיון, כל הדורות שעברו בארץ ישראל, כל הישראלים, היהודים, כולם שגרים בארץ ישראל ובכל המקומות בעולם, הם יהיה להם כוח לעמוד בכל הניסיונות. כן? טוב, עד כאן אני חייב להפסיק, וזה היה החלק הראשון, ובעזרת השם אנחנו נגיע גם כן לחלק השני של ההמשך של הקדה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אני מקווה מאוד שאתם נהנתם, אז בבקשה לשתף אחרים, שאולי אנחנו נוכל לזכות בעזרת השם אנשים שמעוניינים לשמוע דברי תורה. לילה טוב.